יואו, אני מצלם סרט, אנשים. כן. מה זה? כן, עם סאונד. אנשים משתגעים פה. אני רוצה להגיד לכולם, שמי לא בגין. סלם? ושיש לי היום יום הולדת 21, תודה רבה. יש לנו פה חברים נהדרים שבאו. אנשים, מה קורה? חלמת הצלחה בהזדמנות. מה קורה? דן, הנה יוסי. רועי! רועי! קוראים לי רועי. מה קורה? התבטל המשחק. קוראים לי הילה, חברה שלו, שני, חברה שלי. ואני... מצלמה בתוך הגלידה. הם הביאו לי פה עוגה ליום הולדת, ונראה אחד מהם לא אוכל. כצוננים פה עם בירה. אם כבר. שחק אותה. בכל אופן, רוצה להודות לכם מקרב לב שטרחתם להגיע היום יום שני ולא יום שישי לכולם. חגגו פה 3 ימי הולדת ולא באתם לצלם לעזאזל. מצלם, מה אתה גנוב? צלם. ואומרים פעם שלישית גלידה, אז הוסיפו פה עוד... יש חברים גלידה. דבר. מה באמת? למה לא אמרו לי שום דבר? ואנשים אמרו פה נגיד. יפה, סיימת. אין קאט. רגע, לא סיימתי. רק ההתחלה. מזל טוב, שוב פעם. צ'ירס! וואו. כאן באהבה. לופ.